שלום רב. החלטתי שלצורך המפגש הראשון שלנו אנחנו נעשה תרגיל סוקרטי. מה הכוונה בתרגיל סוקרטי? מספרים על סוקרטס, הפילוסוף מיוון העתיקה, שכאשר אדם היה בא ואומר לו מילים גבוהות כמו צדק, יושר, חוכמה, בינה, סגולה טובה, סוקרטס היה פשוט מתחיל לשאול אותו שאלות. כשאתה אומר צדק, יושר, סגולה, למה אתה מתכוון? בוא תנסה להסביר לי את המשמעות של המילים. סוקרטס היה עושה מעצמו קצת טיפש, טומטום. אני בעצמי לא מבין למה המילים האלה מתייחסות. בוא תנסה להסביר לי אתה. כשאתה אומר היסטוריה, למה אתה מתכוון? זה מה שאני רוצה שאנחנו נעשה היום, ואנחנו נעשה את זה כאשר נחזור בעצם לעולמו של סוקרטס. אנחנו נחזור ליוון העתיקה ואל הרודוטוס, מי שהמון פעמים קרוי בפינו אבי ההיסטוריה, ביטוי שטבע אותו קיקרו, ומאז אנחנו ממשיכים להשתמש בו, בזכות באמת הספר או סדרת הספרים שנקרא היסטוריה או היסטוריות, שגם ביקשתי מכם לקרוא קטע קטן מתוכו, מתוך הספר הראשון של הספר היסטוריה, הנקרא על שם המוזה קליאו. קליאו, המוזה של ההיסטוריה, שגם מופיעה תמיד בשקף הפתיחה של כל אחת מההרצאות שלנו. אני חושב, הסיבה שבחרתי לפתוח בהרודוטוס היא לא רק שזו הצורה הקלאסית, תרתי משמע, לפתוח דיונים היסטוריוגרפיים, אלא כי אני חושב שאפשר להשתמש בו גם כבסיס לחשיבה על מהי המתודולוגיה. האם להיסטוריה בכלל יש שיטת מחקר? וזו כמה מהשאלות שאני רוצה לעורר אצלכם בעקבות הקריאה בהרודוטוס ולקראת הקריאה לקראת המפגשים הבאים, ובעיקר לקראת הדיון שלנו במפגש הבא. אז בעצם בואו ננסה ונחשוב להגדיר לעצמנו מה ההיסטוריה. ובואו ננסה קצת להסיר דעות קדומות, או דברים או הנחות מוקדמות שיש לנו. ולכן שמתי באמת בצד השקופית את אותה תמונה של איש חכם זקן, שתמיד מופיע בכל אחד מהפרקים של הסדרה הידועה, היו היה, הסדרה הצרפתית או הבלגית, שהייתה מאוד מאוד פופולרית כשאני הייתי ילד בטלוויזיה החינוכית, ויש לה תפיסה מאוד ברורה של מה ההיסטוריה, איך צריך לספר היסטוריה, מה נחשב חשוב, מה לא נחשב חשוב, והדעות המוקדמות הללו, אני רוצה שלרגע נשים אותן בצד. בואו רגע נתעלם מהן, ונלך אל הפעם הראשונה, שמבחינה היסטורית אנחנו מכירים הופעה של המושג היסטוריה. ופה באמת אנחנו מגיעים אל ידידנו הרודוטוס, יליד הליקרנסוס. אם אתם תיסעו לנופש בדרום טורקיה ותגיעו לעיר בודרום, זו בעצם עיר הולדתו של הרודוטוס ידידנו. אסיה הקטנה, מה שטורקיה של ימינו הייתה אז חלק מהעולם היווני הקלאסי. הוא נולד ככל הנראה סביב שנת 484 לפני ספירת הנוצרים, והלך לעולמו ב-425. ואותם פרגמנטים, אותם דוחות שהיום אנחנו קוראים להם בשם היסטוריה או היסטוריות, פורסמו ככל הנראה בין השנים 430-420 לפני ספירת הנוצרים, ורק בשלב מאוחר יותר, אורחים מאוחרים יותר, התחילו לחלק אותם לתשעה חלקים, והם נתנו להם את השמות, כשלכל חלק נתנו שם על שם מוזה אחרת, על שם 9 המוזות, וכאמור אני ביקשתי מכם לקרוא מהפרק הראשון, הספר הראשון, שקרוי על שם המוזה קליאו, המוזה של ההיסטוריה. ומי שמכיר את החיבור בכללותו, אני ממליץ עליו, הוא כתוב נורא יפה, וכעת גם למזלנו גם תורגם מאוד יפה לעברית. 2/3 מהחיבור, 6 ספרים מתוך 9, עוסקים בעצם בצמיחתה של האימפריה הפרסית. למה האימפריה הפרסית? זה האויב הגדול, כמעט המיתולוגי של העולם היווני, והחל בתיאורים של השליטים, של האסייתים הראשונים שמתחילים לכבוש ערי מדינה יווניים ומתחילים לגבות מיסים. במידה מסוימת מה שאתם רואים פה זה אדם יווני שמנסה להכיר את האויב, דע את האויב, והוא גם עסוק בנסיעות. במידה רבה אפשר לקרוא את הספר
ספר היסטוריות, גם כספר מסע, ואני אפילו אטען, מעט קצת כמו דוח אנתרופולוגי. אנחנו נגיע לזה עוד רגע. והוא מתאר לנו למה האימפריה הזו צמחה ואיך היא צמחה. אך לפני שיותר מהתוכן, חשוב לי שנאמר כמה מילים גם על בעצם, שנעסוק גם בשאלה מדוע הרודוטוס נחשב בעיני רבים לאבי ההיסטוריה או לאבי ההיסטוריוגרפיה. לא רק בגלל השימוש במילה. עוד רגע אנחנו נגיע למילה. אני חושב שחשוב לנו גם להבין בניגוד לאיזה סוג של כתיבה צומחת הכתיבה של הרודוטוס, ואחר כך ממשיכיו, תוקידידס וההיסטוריונים הרציונליים הראשונים. כרגע בעצם נתתי לכם רמז לתשובה הראשונה. זה הסבר שמנסה להיות רציונלי, או יותר נכון, לא מיתי, לא הסבר שמסביר לנו, כמו ביצירות אפיות כמו האיליאדה ואודיסאה, איך בני אדם ואלים חיים זה לצד זה, ואיך האלים מתערבים בנעשה, והם המון פעמים מסבירים לנו מדוע דברים מסוימים קרו, אלא להפך, פה התערבות אלים אינה הסבר שאנחנו יכולים לקבל אותו על הדעת. ההיסטוריה בראש ובראשונה התבוננות על אירועי עבר אנושי. העבר הוא תוצר של פעילות אנושית גרידא. אז זו ההנגדה הראשונה. ההיסטוריה היא לא מיתוס. אבל ההיסטוריה היא גם לא פשוט כרוניקה, או בלשון של יוון העתיקה, כותב ההיסטוריה הוא לא לוגוגרפוי, הוא לא כותב סיפורים, הוא לא פשוט רושם הסיפורים. לוגוגרפים היו קיימים בעולם היווני. ומה הם היו עושים? הם היו כותבים מה קרה בתור סדרה של אירועים. ואז קרה ככה, ואחר כך זה קרה, ואחר כך זה קרה. היה שם בתוך הכרוניקות הללו המון מידע, המון מידע עובדתי חשוב, הרבה גם נתונים גיאוגרפיים, אבל לא היה בהם שום סיפר, נרטיב, לא היה בהם שום חיבור של איך זה קרה והוביל לדבר הבא. לראשונה יש לנו אצל הרודוטוס ניסיון להבין תשתית סיבתית לאירועים וגם לתוצאות שלהם. למה זה חשוב? הרודוטוס לא מסתיר את זה. אתם קראתם את הפתיחה לחיבור, הוא מצהיר שם בצורה מאוד ברורה, הוא רוצה לשמר את זכרם של היוונים והברברים כאחד, להנציח לדורות הבאים את הפעילות הזאת, אבל עוד פעם, הדגש הוא על פעילות של בני אדם. מילה כמובן, הערת שוליים חשובה לגבי הצורה שבה הרודוטוס משתמש במילה ברברים. כן, כמו המילה היסטוריה, הוא גם תובע את המילה ברברים, כשהיא מתארת, אם תרצו, משהו שעוד אין לו בהכרח ערכים שליליים. ברברים הם פשוט מי שאינם יוונים. ואחת הטענות היא שהוא פשוט, מבחינתו, כל מי שלא דיבר יוונית, דיבר בשפה לא ברורה, נשמע לו מברבר. וכל המברברים היו ברברים. ופה אני רוצה גם להגיע אל בעצם הטכניקה, או אם תרצו שיטת העבודה של הרודוטוס, שחשובה לדיון שלנו. הרודוטוס, כמו שאמרתי, הוא נוסע. הוא נוסע במרחבי העולם היווני של זמנו, ולתוך העולם שהוא נפגש בעולם הלא יווני. מאוד חשוב אולי גם להזכיר שבשנת 440 לפני הספירה, בעצם הרודוטוס מגיע לקולוניה חדשה. אתונה מייסדת מושבה, קולוניה, טורוי, באיטליה של ימינו, והוא עוקר לשם. וכנראה שעם משלחת המתיישבים הזאת הוא מגיע, ובעת הגלות הזאת הוא עורך כמה מהמסעות שהוא מתאר בספרי ההיסטוריה שלו. לפי העדויות שלו הוא פקד גם את האזור של דרום איטליה, את סיציליה, או כמו שהוא קורא לה, סיקיליה, אסיה הקטנה, טורקיה של ימינו, סקיטיה, שזה בעצם האזור של דרום רוסיה של ימינו, לחופי הים השחור, נהר הדון, שזה גם ברוסיה של ימינו, צפון מזרח יוון, אזור של תראקיה, איי הים האגאי של יוון בימינו, מסופוטמיה, זו עיראק של ימינו, מצרים, קיריני, שזה אנחנו מכירים אותה בתור לוב, סוריה, ואפילו
ארץ ישראל שפשוט הייתה באותה תקופה חלק מהאימפריה הפרסית. זו הטענה שלו. היום חלק מהחוקרים המודרניים קצת מפקפקים, אולי הוא קצת הגזים לגבי היקף המסעות שלו, הם בהחלט מאוד מאוד מרשימים. מדוע אני מזכיר את המסעות הללו? כי למעשה המקור, במרכאות, העיקרי של הרודוטוס הם העדויות שהוא מקבל בזמן המסעות הללו. כלומר, בשפה מודרנית אפשר להגיד שהמקורות שלו הם מקורות אוראליים, מקורות של עדויות שבעל פה. וכאן אני רוצה להדגיש את הקשר בין סוג המקור לבין שיטת העבודה. להרודוטוס יש חשדנות מאוד מאוד בריאה ביחס לסיפורים הללו. הוא בוחר לא לסנן אותם, תשימו לב איך הוא כותב את זה. הוא אומר, זה אמר לי שכך, אוקיי? לאורך כל החיבור הוא כל הזמן חוזר ומשתמש בכל מיני סכמות לשוניות כללו והתבטאויות שכמו יש האומרים שהוא אמר לי כך, על פי הנאמר, כפי ששמעתי. וההתבטאויות האלה נורא נורא חשובות. תשימו לב להן כשאתם קוראים בהרודוטוס, כי הן מצביעות על זהירות שאחר כך אנשים חוקרים מודרניים אמרו לו, זה זהירות של מדען. זו זהירות מדעית שהוא אומר, אני לא יודע אם זה מה שקרה באמת. עוד מעט נגיע לרנקה, אבל זה כך נאמר לי, ותפקידי הוא לתת לכם את מידע. אני נותן לכם את הדאטה, וזה באמת היה מקור להשראה. אבל במקום מסוים אפשר לומר, אפשר לדמות את הרודוטוס למה שהיום היינו קוראים לו סוג של אנתרופולוג. הוא נותן לנו דוח מתוך עבודת השטח שלו, מתוך המסעות שלו ברחבי העולם היווני. ופה גם אנחנו מגיעים אולי למובן של הכותרת שהוא בחר לספר שלו, היסטוריה. מה זה בעצם היסטוריה? היסטוריה, המילה היוונית היסטוריה בעצם מתארת את מה שהמילה העברית חקירה מתארת. כלומר, יש לנו בעצם אטימולוגיה מאוד פשוטה וברורה. המילה היסטוריה, כמו שאנחנו מכירים אותה היום, זו הגרסה הלטינית למילה היוונית היסטוריה, כשהמובן המילולי שלה הוא פשוט חקירה, inquiry. אז אם תרצו, הספר הזה היפה של הרודוטוס הוא סוג של הלחם או חיבור או תלכיד. הוא איזשהו מישמש שמאוד מאוד שונה מאיך שכותבים היסטוריות בעולם המודרני. זה שילוב של דוח מסע של אתנוגרף, ולכן שמתי לכם בשקף באמת את התמונה שמתארת את ההלחם הזה. יש לנו פה איזשהו מסע אתנוגרפי, ויש לנו גם איזשהו account, יש לנו איזשהו עלילה וגם סיפור של קורות, מה קרה בזה אחר זה, ושניהם ביחד גם באים עם איזשהו דוח גיאוגרפי. תשימו לב כמה נתונים גיאוגרפיים חשובים הוא שוזר בספר שלו. הוא רוצה לתת לנו איזושהי סקירה של מה ראיתי במסעותיי, כמו דוח של איזשהו national geographic, וכל זה עובר בתוך מסננת של חשדנות בריאה. לדבר הזה מתחיל הרודוטוס לקרוא בשם היסטוריה, ואנחנו משתמשים בו עד היום. אנחנו בעוד כמה מפגשים נדבר על ביקורות פמיניסטיות וגישות מגדריות לחקר ההיסטוריה, והמון פעמים אוהבים להשתמש בפן, במשחק המילים הזה, שההיסטוריה זה מעשה של גברים, it's his story, והגיע הזמן להתחיל לכתוב גם היסטוריה מנקודת מבט מגדרית, וגם להבין את her story. אבל כמובן שפה המשחק המילים הזה לא קשור כהוא זה למהלך שעשה הרודוטוס ולמשמעות היוונית של המילה היסטוריה כ-inquiry, כחקירה. ופה אני רוצה באמת להיכנס לחלק השני של הדיון שלנו היום, ולקחת את הדיון שלנו בהרודוטוס, הרבה מעבר להרודוטוס, לחשיבה יותר בסיסית, אודות השאלה, האם בעצם
להיסטוריה יש שיטת עבודה ושיטת מחקר. בלעז, האם יש מתודולוגיה ייחודית המאפיינת את ההיסטוריון? ופה התשובות הן מאוד מאוד חלוקות על הדעת. ראינו שבעצם היסטוריה במובן המילולי שלה היא פשוט סוג של חקירה, שהיא סוג של מדע. אבל בעצם איך עושים את המדע הזה, מה כללי העבודה של המדע הזה, הם מאוד מאוד לא ברורים ולא בעייתיים. ופה אני פותח עוד סוגריים. אחת מהבעיות הן שכשאנחנו בכלל שואלים את השאלה הזאת, האם להיסטוריה יש מדע, אני כהיסטוריון מיד נזהר ועוצר ואומר, רגע. כשאנחנו שואלים את השאלה הזאת, כבר בשאלה הזאת גלום איזשהו אנכרוניזם מסוים. מדוע יש פה איזשהו ערבוב של מושגים מודרניים מאוחרים והשלכתם על עולם אחר? בגלל שבעצם המובן של מדע, המילה הזאת מדע, כמו שהמילה היסטוריה היא בעייתית, אפילו המילה מדע פתוחה ליותר ממשמעות אחת. ואוסף ההנחות המוקדמות שיש לנו לגבי מה זה מדעי, מה זו מדעיות, מה צריך לעשות איש המדע, הם בעצם אוסף הנחות שמבחינה היסטורית הן נורא צעירות, הן נורא חדשות. הפיצול בכלל בין פילוסופיה למדע הוא פיצול מאוד חדש במושגים היסטוריים. כמו שאלה מכם שמכירים את ספרו של ניוטון, יודעים, אז כותרת הספר בלטינית היא בעצם חקירה של הפילוסופיה של הטבע. ההנחה שפילוסופיה זה מדעי רוח ומדע זה משהו אחר, היא הנחה רק בת 150 שנה ולא יותר מזה. וגם במקרה הזה תשימו לב לצורה שבה האטימולוגיה, תולדות המילים, עוזרת לנו להבין את המהלך הזה. כי אם אנחנו רוצים להבין מאיפה נולדה לנו המילה המודרנית מדע, או בעיקר המילה האנגלית science, הרי שבעצם המילה האנגלית science היא תוצר של המילה הלטינית סיינציה, שהיא פשוט תרגום לטיני למה שהיוונים הקדמונים קראו לו אפיסטמה. מה זה אפיסטמה? תלמידי הפילוסופיה ביניכם שמכירים את התחום, את הענף שנקרא אפיסטמולוגיה, מיד יקפצו ויגידו, אפיסטמולוגיה זה תורת ההכרה. זה התחום בפילוסופיה ששואל מאיפה אני יודע. איך אתה יודע את מה שאתה יודע? וזה בעצם האפיסטמה זה לדעת. אז סייאנס או סיינציה זה בעצם כל מה שאנחנו למדנו, כל מה שאנחנו מכירים, או יותר נכון, כל ידע שאנחנו מחזיקים בו, ושאנחנו סומכים על עצמנו שהפקנו אותו בדרך מהימנה. שהפקנו אותו בצורה שאנחנו סומכים על כך שזהו באמת מידע אמין, ולא בובה מייסס, לא עלילות, לא מיתוסים, לא סיפורים שאנחנו לא בטוחים בהם. וזה באמת מוביל אותי בעצם למהלך שהוא לא מהלך פילוסופי, אלא מהלך מתודולוגי, שבו אני אומר, אם אנחנו רוצים בכלל לחשוב על השאלה הזאת, האם להיסטוריה יש שיטת עבודה מדעית, יש לה מתודולוגיה, אנחנו בכלל צריכים לעצור קודם ולחשוב איך אנחנו רוצים להסביר מה זה מתודה מדעית. וזה פותח פתח לדיון רחב שלא נוכל להיכנס אליו במהלך הקורס, לגבי מה זה בעצם מדע ואיך מגדירים מדע. אבל לצורך הדיון שלנו היום, אני הייתי נעזר בהגדרה די פשוטה. בהגדרה שהיא הגדרת שכל ישר, common sense, כמו שמוצאים אותה הרבה פעמים, ופה אני נעזר בהגדרה של ברטרנד ראסל. ראסל שנחשב אחד משני הלוגיקנים הגדולים ביותר של המאה ה-20 לצד פרגה, פילוסוף אדיר שמילא תפקיד מאוד חשוב בפילוסופיה האנגלית והאנליטית, ומאוד מאוד חשוב לו להגדיר את המדע, לא דרך מה אני יודע, אלא דרך איך אני יודע. או אם תרצו, הציטוט פה לפניכם, איך שראסל אומר את זה בעצמו בספרו על ההיסטוריה של המחשבה, של הפילוסופיה המערבי. It is not what the man of science believes that distinguishes him
כלומר מאיש שאינו מדען, but how and why he believes it. His beliefs are tentative, not dogmatic. They are based on evidence, not on authority or intuition. אם תרצו, יש לנו פה הגדרה מאוד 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 ליברלית של מה זה מדע. כלומר, מה שמאפיין את איש המדע זה לא במה הוא מאמין. כלומר, אם אנחנו נבוא ולהגיד, איש מדע זה מי שמאמין באבולוציה, זו מבחינתו של ראסל אי הבנה גמורה של מה בעצם אנחנו עושים כשאנחנו חוקרים מדע. איש מדע זה מי שהפיק את התובנות והתיאוריות והידע שלו על סמך ראיות ועל סמך שימוש במתודה אמינה, ותשימו לב גם למהלך הזה. וזהו לא ידע דוגמטי. אני מאמין, אני מחזיק בתיאוריה הזאת, עד אשר יוכח אחרת. כלומר, יש איזושהי תפיסה מלכתחילה של הידע כידע טנטטיבי. הוא פתוח לאתגור. הוא בעצם מבקש, הוא מזמין אותנו, בואו ותראו לי שאולי זה גם אחרת. ולכן אי אפשר רק לדבר על מתודה ופרוצדורה, בלי להניח שיש גם סוג של השקפת עולם מדעית, איזושהי גישה מדעית. Although it is belief, this belief is characterized by rigor, precision or objectivity, יגיד לנו ראסל. אבל זה נכון גם לשרלוק הולמס. מבחינתו של אדם כמו ראסל, אם יש לך אדם שמשתמש במתודה שבו אתה רק משתמש בראיות שאתה סומך עליהן, הפקת אותם בצורה שאתה סומך עליהן, ואתה מוכן לפתוח את עצמך לביקורת, הרי שאתה עומד בהגדרות של מדע. וזהו אחד המהלכים שבהם אנשים שמנסים לדבר על ההיסטוריה כמדע, יגידו, אין הבדל אפיסטמולוגי, אין הבדל עקרוני שמפריד בין את ענף הידע הזה לבין ענפי מדע אחרים. אבל אולי מילת המפתח שחסרה לנו פה היא המילה קונטקסט. יש לי ידידה טובה שהיא פרופסורית להיסטוריה באוניברסיטת פרינסטון, והיא תמיד לועגת לקורסים במתודולוגיה והיסטוריה. כשדיברנו על כך שאני מקליט הרצאות בקורס שהוא יעסוק בעצם בשילוב של היסטוריוגרפיה ושיטות מחקר בהיסטוריה, היא נורא צחקה ואמרה, כן, כל הקורסים הללו בעצם מתמצים ומתנקזים למילה אחת, קונטקסט. כן, מה אנחנו עושים ההיסטוריונים? אנחנו עושים קונטקסטואליזציה. אנחנו רוצים להכניס דברים לתוך קונטקסט. אז מה זה בעצם קונטקסט? או בעברית, הקשר. גם כאן אני ממליץ לכם לגשת שוב ושוב אל המילון, או יותר נכון, לא אל ההגדרה המילונית, אלא גם לקרוא את המילון כמו שהיסטוריונים קוראים מילון. תחזרו אל האטימולוגיה, תחזרו אל שורשי המילה, איפה היא הופיעה ובעצם ממה היא מורכבת. ואם נסתכל על המילה קונטקסט, כמו שאתם בוודאי שומעים באוזן, יש לנו בעצם חיבור של שתי מילים. הטקסט, אוקיי, אבל גם החיבור שלו. ובעצם יש לנו כאן מילה שהיא לטינית, שלא נולדה בכלל מסוג סוג של חקירה טקסטואלית. היא לא קשורה בטקסטים, זה לא פילולוגיה. היא בעצם מתארת לנו מעשה של שזירה מחדש. אתם הולכים לכם במסדרון ומוצאים חוט אדום יפה, ואתם צריכים להבין, החוט האדום היפה הזה, מניין הוא נפל? מאין הוא נפרם? האם הוא נפרם מהגלימה הארגמנית של המלך, או שהוא נפרם בעצם מאיזשהו מעיל של אדם פשוט? וכאשר אתם שוזרים מחדש את החוט הזה, אתם עושים מעשה של קונטקסטואליזציה. אני משתמש בזה כיוון שהמטאפורה הזאת היא מטאפורה יפהפייה שאפשר להשתמש בה בשביל לתאר את עבודתו של ההיסטוריון. ההיסטוריון נפגש ברסיסים של מידע, הוא נפגש בפרגמנטים. לעולם הוא לא ימצא, אם זה בארכיון, אם זה בעדויות האורליות שהוא אוסף, את הסיפור המלא.
לעולם יש לנו פה גבינה שוויצרית, ויש פה המון חורים שצריך להשלים אותם. ובמידה מסוימת, את המסמכים, את הפרגמנטים שהוא נתקל בהם, אפשר לדמות לאותו חוט אדום. ואת אותו חוט אדום, ההיסטוריון צריך להחליט מניין הוא נפרם, מאיפה הוא נקרא, מניין התלאי הזה לקוח, וכאשר הוא מחבר אותו מחדש לסיפור גדול יותר, הוא עושה אקט של פרשנות. הוא עושה פה אקט מאוד מאוד יצירתי, אבל זהו אקט של שזירה מחדש. איך לעשות את השזירה מחדש, איך לדעת שחיברת אותו מחדש נכון לגלימה ולא למעיל, זו שאלת $1,000,000, ועל כך יש ויכוחים. אבל אני באמת רוצה שתשימו לב למהלך הזה ולרעיון הגלום במושג קונטקסט וקונטקסטואליזציה. בעוד כמה שיעורים אנחנו גם נדבר על מרק בלוך. ומרק בלוך ואסכולת הנ"ל באופן כללי מאוד מאוד הרחיבו את מנעד המקורות שאנחנו יכולים לעשות להם קונטקסטואליזציה. הזכרתי קודם לכן, קונטקסט, המילה טקסט גלומה בתוכו. כביכול אנחנו מניחים שהיסטוריון אך ורק עוסק במקורות טקסטואליים. אחד הדברים הגדולים, היפהפיים שעושה אסכולת הנ"ל, ואנחנו נדבר על זה בהרחבה בהמשך, שאומרת, מי אמר שאנחנו רק צריכים לעסוק בניירות מאובקים שכתובות עליהם מילים שאנחנו צריכים לפענח? זה מקור אחד, אבל יש המון מקורות אחרים, ולמעשה כל דבר שבני אדם יצרו, יש לו היסטוריה. לשולחן הזה יש היסטוריה. מה זה? ייצרו אותו במקום מסוים, בזמן מסוים, ובשביל להבין מאיזה חומר הוא יוצר, איך הוא הגיע לפה, האם זה מסין, האם זה ממסגריה בעיר התחתית בחיפה, בעצם מאחורי זה יש לנו פה מקור אנושי. ובעצם אומר לנו מרק בלוך, אנחנו צריכים לחשוב על כל המקורות הללו. כאשר אני הולך בשדה ואני רואה שם חומה עתיקה שמישהו יצר אי פעם איזושהי טרסה, יש לי מקור היסטורי. ובעצם זה אחד הציטוטים שאני מאוד מאוד אוהב אצל מרק בלוך. הוא בעצם מדמה את ההיסטוריון לאיזשהו ענק שמריח באף שלו כל דבר אנושי, הוא עט לצוד אותו. כל דבר שבני אדם עיצבו אותו, שינו אותו, בעצם הוא חלק מהמקורות ההיסטוריים. כלומר, המושג טקסט במושג קונטקסטואליזציה מורחב הרבה הרבה יותר. ולמרק בלוך גם תהיה תפיסה מאוד מאוד שונה של מהי המתודולוגיה של ההיסטוריון, מהו מקצועו של ההיסטוריון. שני ציטוטים קצרים. But history is neither watchmaking nor cabinet construction. It is endeavor towards better understanding. כלומר, ההיסטוריה זה לא מלאכה ברורה של כללי עשה או לא תעשה. זה לא כמו לייצר מגירות, כללים של עבודת נגרות, וזה אפילו לא עבודה של שען, עבודה הרבה יותר מתוחכמת. המטרה שלי פה היא לא להרכיב מחדש. זה לא מלאכת רקונסטרוקציה. זה מלאכה של הבנה. ואנחנו נדבר על זה הרבה כשנדון בהרמנויטיקה, מה בעצם זה אומר להבין. כלומר, ויש איזושהי הנחה מובלעת, שהיא הנחה שאם תרצו היא הנחה פילוסופית, שיש הבדל בין מדע שמסביר דברים, לבין מדעי הרוח שמבינים דברים. בין מה שהגרמנים יקראו לו המדע שעושה ארקלרן, הוא מסביר לנו דברים, לבין מדעי הרוח שעסוקים בפרשטיין, בלהבנה עמוקה יותר, ביצירת הסבר מתוך הבנה פנימית של האירועים. אני יודע שבשלב זה נשמע מעורפל ואבסטרקטי לחלוטין, אנחנו נגיע לזה בשלב מאוחר יותר של הקורס שלנו. ציטוט שני של מרק בלוך, The historian is like the augur of fairy tale, where he smells human flesh, there he finds his quarry. ההיסטוריון הוא אותו מעין מפלצת שצד האדם, הוא רוצה כל דבר אנושי, אנחנו צריכים לעסוק בו, כל מה שמושא המחקר שלנו כולל, כל דבר שבני אדם שינו ועיצבו. אז האם יש לנו מתודה? האם אין לנו מתודה?
השאלה הזאת היא שאלה מצוינת, ואני חושב שאחד הדברים שאנחנו ננסה לעשות במהלך הקורס הזה, היא להראות שגם אם יש להיסטוריון מתודות, המון פעמים המתודה הזאת היא מתודה לקטנית, או בלעז מתודה אקלקטית. כלומר, חלק מהשאלה מה שיטת המחקר שלך כהיסטוריון או שלך כהיסטוריונות קשורה בשאלה איזה סוג של היסטוריון אתה, איזה סוג של שאלות מחקר אתה מביא. אילו אני היסטוריון חברתי, הרבה מכלי המחקר שלי לקוחים ממדע הסוציולוגיה, וגם לא אחת ממדע האנתרופולוגיה. מותר לי כהיסטוריון לבוא ובמרכאות לשאול, או בצורה קצת יותר בוטה, לגנוב כלי עבודה שמשמשים את הסוציולוג והאנתרופולוג בשביל להבין חברות. הם מנסים להבין את החברה בהווה, אבל הדברים שהם עושים כדי להבין את חברת ההווה, אני יכול לעשות על חברות בעבר. התחומים שההבדל בין היסטוריה אינטלקטואלית להיסטוריה לבין פילוסופיה, הם גם לפעמים יש הטוענים מעורפלים לחלוטין. אני יכול להשתמש בכלים אחרים. כשאני עושה חקירה פוליטית ואני היסטוריון פוליטי, כדאי מאוד שאני אכיר מה עושים חוקרי מדע המדינה. political thought ו-political science. ובמקום מסוים יש כאלה שיגידו שזו חולשתה של ההיסטוריה, אני אומר ההפך, זה יפייה של ההיסטוריה. לכן היסטוריונים לא אחת הם כל כך גאים במקצוע שלהם ורואים את המקצוע שלהם כמלכת המדעים. מלכת המדעים במובן זה שהיסטוריון טוב גם צריך כל הזמן לדעת מה עושים בדיסציפלינות השכנות. מהפכות נורא גדולות בהיסטוריה של המאה ה-20 נעשו בדיוק בצורה הזאת, כאשר היסטוריונים מהנ"ל התחילו להקשיב למה כותב דורקהיים, אבי הסוציולוגיה הצרפתית. כאשר היסטוריונים מסוג אחר הסתכלו בהתלהבות על מה עושים בעולם המחשבים. זה ה-digital humanities של ימינו, וכן הלאה וכן הלאה, והם לקחו את הכלים והתאימו אותם לשאלות שלהם, אבל השיטה פה היא שיטה לקטנית. אם תרצו, כלי העבודה הוא לא כלי שפותח למען ההיסטוריון, בשביל ההיסטוריה ובשביל להבין את אירועי העבר. ופה הנקודה השלישית והאחרונה שאני רוצה לדון בה במשדר היום, היא באמת שנבדיל בין שני מושגים שנשמעים מאוד דומה, הם שכנים, אבל הם בהחלט לא חופפים, וזה בהחלט לא שמות נרדפים זה לזה, היסטוריה והיסטוריציזם. מה זה היסטוריציזם? זה מונח שאתם תתקלו בו הרבה בספרות, בכתיבה על היסטוריה. כשאתם תקראו את E.H. קאר, אתם תשמעו את זה. אז למעשה, היסטוריציזם אפשר לתאר אותו בתור גישה מאוד מודרנית, ולמעשה מרבית הקורס שלנו יעסוק בגישות היסטוריות מודרניות מהמאה ה-19 ואילך, שבה אני רוצה להפוך את ההיסטוריה למדע, לפרופשן, וגם להאמין שאני יכול ליצור איזשהו רעיון אובייקטיבי. יש לנו שיטת עבודה אובייקטיבית בשביל ליצור את המדע הזה, וכך למעשה הפרופסיה המודרנית של ההיסטוריה, מקצוע ההיסטוריון, כפי שהוא עוצב, נולד. ופה אנחנו נמצאים מרחק רב מאוד מהרודוטוס ידידנו. לא רק שאנחנו נמצאים מרחק גיאוגרפי רב, המרחק שבין אסיה הקטנה או דרום איטליה לבין גרמניה, הרבה יותר גדול הוא המרחק הכרונולוגי. למעשה אנחנו מתארים פה תפיסה מודרנית לחלוטין, שהתפתחה באוניברסיטאות הגרמניות במאה ה-19, הרבה בעקבות רנקה, שעליו אנחנו נדבר בהרחבה במשך שיעור, נקדיש לו שיעור בפני עצמו, שמתארת בדיוק את שיטת עבודה מאוד קפדנית, מוצמדת מקורות, מאוד חשדנית כלפי מסורות וסיפורים, ומתוך הנחה שיש לנו איזושהי שיטה אובייקטיבית ליצור את זה. לכן גם אולי התורה הטובה ביותר לדון בזה, לכן אני ביקשתי מכם לקרוא קטע מתוך ספרו של פיטר נובק, That Noble Dream, The Objectivity Question and the American Historical Profession. כן, הוא עוסק בארצות הברית, הוא עוסק בצמיחתה של החברה ההיסטורית האמריקאית, שהיום היא החברה ההיסטורית אולי הגדולה והמפוארת ביותר, אלה הקברניטים, אם תרצו, של מקצוע ההיסטוריה, הז'ורנלים הנחשבים,
העכשווים ביותר, הספרים המובילים בתחום, אנחנו בעולם מאוד אנגלוצנטרי. אבל אם אנחנו מסתכלים איך הגילדה של ההיסטוריונים האמריקאים בעצם עיצבה את עצמה, מי היו המודלים לחיקוי שלה, אנחנו נראה איך במאה ה-19 בעצם, אם רצית להיות היסטוריון, ראוי לשמו ולהצטרף לגילדה, נסעת לעשות את הדוקטורט שלך בגרמניה, ובעצם הרעיונות הפוזיטיביסטיים והרנקניאנים לגבי איך לעשות היסטוריה נחלחלו ועברו להם לצד השני של האטלנטי, ובעצם הם מגיעים לנו דרך הרעיון הזה. אותו חלום נאצל, Noble Dream של יצירת מדע. אבל אני רוצה פה בדיוק שתקפידו ותקראו בקפידה רבה את מה שנוביק אומר לנו. כיוון שנוביק כותב את הספר שלו בשנות ה-90 בתגובה, ואם תרצו גם בביקורת אל גישות פוסט-מודרניסטיות ורלטיביסטיות בהיסטוריה. הוא רוצה לחזור ולהגיד, יש אובייקטיביות, לא הכל הולך, לא הכל שאלה של פרשנות. מרים ירדני, זיכרונה לברכה, שלימדה בחוג להיסטוריה כללית כאן בחיפה, מאוד מאוד דומה הייתה בהשקפתה אל פיטר נוביק מהבחינה הזאת. אתם יוכלו לקרוא ראיון שנערך עימה לפני מותה. אבל אם אנחנו נראה איך נוביק עצמו מגדיר אובייקטיביות, אתם תראו שמאוד מאוד קשה למצוא שם במרכאות הגדרה מדעית. למעשה כותב לנו נוביק, Objectivity is a sprawling collection of assumptions, attitudes, aspirations, and antipathies resting on a commitment to the reality of the past and to truth as correspondence to that reality. אני אומר את זה שוב. האובייקטיביות זה לא אוסף של תפיסות ברורות, זה לא מתכון, עשה כך ולא עשה אחרת. זה בעצם collection of assumptions, זה אוסף הנחות, attitudes, גישות, aspirations, שאיפות, ו-antipathy. זאת אומרת, גם איזושהי שנאה, אנטיפתיה כלפי גישות אחרות רלטיביסטיות, שמניחות שעבר זה דבר שקיים באמת. כלומר, זה לא דבר שמת והוא לא נגיש, וכל מה שיש לנו זה רק ייצוגים שלו, אבל יש לנו פה הבחנה מאוד ברורה בין המציאות הזאת לבין ערכים, ייצוגים, וגם יש לנו דרך להוציא את זה. ותשימו לב גם לשורת ההנחות שאתה מביא לשולחן כאשר אתה מדבר על אובייקטיביות בהיסטוריה. The knower is distinct from the known. זאת אומרת, אני כהיסטוריון מנותק, שונה ממה שאני מתבונן וחוקר אותו, ממה שאני יודע אותו. זו הנחה שהיא לא ברורה מאליה. אנחנו כולנו נטועים בעבר. אנחנו אנשים פוליטיים, המציאות שאנחנו חיים בה, בעיקר במדינתנו הקטנטונת, מאוד נטועה בעבר ובהיסטוריה. האם באמת אני רק מתבונן בעבר כשהוא, ואני לא נטוע בו בצורה מסוימת, וגם לא מעצב אותו? כלומר, יש פה איזשהו, מי שמכיר את החתול של שרדינגר, גם מתבקש פה להביא משהו דומה שמביא לנו ההיסטוריון. ויותר מזה, אין לנו איזושהי הגדרה ברורה של מה זה המושג הזה, אובייקטיביות. נוביק בעצמו יודע שבעצם המושג אובייקטיביות עצמו הוא מאוד מאוד מבולבל. הוא לא חד וחלק. אז אני לא רוצה להרחיב את הדיון ספציפית על הספר של נוביק, אני באמת רוצה רק שתשימו לב לזה כאשר אתם קוראים בספרו את הקטע, את המבוא של ספרו של נוביק שביקשתי מכם. Objectivity is defined as a sprawling collection of assumptions, attitudes, aspirations, and antipathies, resting on a commitment to the reality of the past and the truth as correspondence to that reality. בהמשך הקורס, כאשר נגיע לגישות פוסט-מודרניסטיות, אתם תראו איך בדיוק התפיסה הזו מאותגרת. רבים יטענו שאם אני מסתכל על המאמרים המובילים בכתבי העת המדעיים המובילים בארצות הברית, היום, כולל ה-American Historical Review, אני כבר בדיוק אמצא את זה לא רלוונטי לחלוטין.
זה בדיוק משהו כבר פסה. זה בדיוק התפיסות שכבר ההיסטוריה כגילדה זנחה אותם, או לפחות שמה אותם בצד, וזה נושא לדיון וחשיבה. אני לא מכריע בשאלה הזאת, אני רק מעלה את הדיון לפניכם, תשימו לב, כשאתם קוראים בנוביק, באמת לאוסף ההנחות ההיסטוריציסטיות, אוסף ההנחות של האובייקטיביזם ההיסטורי. Nowhere is distinct from the known, fact is distinct from value, history is distinct from fiction, patterns in history are found and not made. היודע מנותק ממה שהוא חוקר אותו, העובדה היא שונה בצורה מהותית מהערך, מה-value, וההיסטוריה שונה מבידיון, ואין לנו תבניות בהיסטוריה שהן מומצאות. אנחנו מוצאים אותם, אנחנו לא ממציאים אותם. זה אוסף של לפחות 4 הנחות שאנשים כמו היידן וייט יאתגרו ויגידו, אני לא מקבל את זה, וכשאני קורא איך היסטוריה נעשתה, בעצם זה בדיוק מה שאני לא מוצא בה. אנחנו לא יכולים שלא להזכיר כמובן בהקשר הזה את אולי מי שמזוהה יותר מכל עם ההיסטוריציזם, לאופולד פון רנקה. אני לא רוצה להרחיב על כך את הדיון כי אנחנו נדון בו ואתם תקראו עליו. לאופולד פון רנקה ידוע יותר ישר מכל דבר בזכות משפט אחד. זה כל אחד יש לו את המשפט האחד שנחקק בזכותו, למה לקרוא ספר ארוך כשאפשר לסכם את הכל במשפט אחד. והמשפט המפורסם ביותר, וזו הדיקטום הרנקניאני, הסיסמה, הסלוגן שלו, ההיסטוריון רק רוצה להראות את העבר כפי שהוא היה באמת. The historian wants only to show what actually happened, או יותר נכון, כפי שרנקה אמר את זה בעצמו, V.S. אגניינטש גווייזן. סליחה שהמבטא הגרמני שלי הוא מזעזע. וטילי טילים של ויכוחים ופרשנויות, ואתם תתקלו בזה גם כשתקראו את E.H. קאר, קשורים היו במושג מה בעצם, למה רנקה התכוון. וכמו היסטוריון טוב, או כמו כל פוליטיקאי טוב, גם רנקה יכול להגיד מקברו, היי, רגע, דבריי הוצאו מהקשרם. מאיפה בעצם לקוח המשפט הזה? ההיסטוריון רק רוצה לראות את העבר כפי שהוא. למעשה, הדיקטום הרנקניאני הוא גזירה, הוא cut and paste, מתוך משפט נורא מפורסם שהוא כותב בפתיחה לספר, שעוסק בהיסטוריה של העמים הגרמנים והלטינים בין 1494 ל-1514, והוא אומר, ופה זה התרגום האנגלי שמופיע בקובץ מפורסם של פריץ שטרן, To history has been assigned the office of judging the past, of instructing the present for the benefit of future ages. To such high office, this work does not aspire. It wants only to show what actually happened. למה אני מזכיר את המשפט כולו? תשימו לב איזה ערכים מגניב רנקה עצמו לתוך המפעל שלו. אומר לנו רנקה, למה אני הולך וכותב על העמים הגרמנים הללו? היסטוריון אמיתי, התפקיד של ההיסטוריה זה גם לתת לנו שיפוט, judging את הפסט. יש טובים, יש רעים, כלומר יש ערכים בהיסטוריה. יותר מכך, אנחנו פונים לעבר כי אנחנו מחפשים הכוונה בהווה, instructing the present. ואנחנו עושים את זה כי אנחנו מוכוונים לעתיד, ואנחנו רוצים לעצב עולם טוב יותר למען דורות העתיד. וכל מה שהוא אומר בעצם במאמר, זה המטרה, זה הגביע הקדוש, זה היעד הסופי שלי. שם אני לא אגיע. כל שאני יכול לעשות בעבודה הזאת זה משהו הרבה יותר קטן. רק להראות מה שקרה באמת. ויש גם טילים של פרשנויות, ואני לא רוצה להתעכב פה על קוצו של יוד, על בעצם האם התרגומים האלה נכונים, והאם בגרמנית של המאה ה-19 רנקה התכוון למה שהוא התכוון. כך שמה שאני רק רוצה לעשות פה, זה דוגמה קטנה לתרגיל הקונטקסטואליזציה. קיבלנו חוט, את אותו משפט רנקניאני, העבר כפי שהוא היה באמת, ואומר, רגע, החוט הזה, הוא נפרם מאיפשהו, בואו נתחיל לשזור אותו מחדש.
רק עשינו את הצעד הראשון, עוד לא עשינו רקונסטרוקציה גמורה, אבל תשימו לב שכבר במהלך הזה אנחנו רואים שהעסק קצת יותר מסובך. חוט לא מדבר בזכות עצמו. כשאנחנו מתחילים לחבר אותו למשהו יותר גדול, לעגן אותו, לראות מאיפה הוא נפרם, אנחנו רואים כבר פרשנויות חדשות, ואנחנו נחזור אל רנקה בהמשך. אני רוצה לסיים את הדיון שלנו בהיסטוריציזם בעיגונו גם במציאות היסטורית. אז המהלך שלי עכשיו הוא מהלך של קונטקסטואליזציה, שבו אני אומר, אנחנו רוצים להבין מאיפה צמח מקצוע ההיסטוריה המודרני, אותו מקצוע ההיסטוריה שמתפתח מאוד בעולם, האוניברסיטאות הגרמני של המאה ה-19, ומעוגן בתפיסה היסטוריציסטית, הרי שאנחנו לא יכולים לנתק את מקצוע ההיסטוריה מלאומיות שעולה וגואה באותה תקופה באירופה באופן כללי ובגרמניה בפרט, ובעיקר תפיסה מאוד מאוד בסיסית של הלאומיות כפרימורדיאלית, או בעברית, הלאומיות כמשהו קמאי, כמשהו קדמון, כמשהו שצומח מהעבר. ובעצם המקצוע של ההיסטוריה מתפתח כאשר יש לנו רצון אז של לאומנים להבין מה זה בעצם הגרמניות. ומה מתחילים להגיד, רגע, יש איזה שהם מאפיינים פרימורדיאליים כלשהם, יש איזה שהם מאפיינים קמאיים לעם הגרמני שחלק ממנו. זה קהיליית שפה, מיתוסים משותפים, אגדות, זיכרונות, מנהגים משותפים, סיפורי עם. את הדברים האלה אני צריך להתחיל לחקור. ואני צריך לחקור אותם בצורה מסודרת, וכך יש קשר הדוק בין באמת הלאומיות הפרימורדיאלית לבין החקירה ההיסטורית, כולל כלי העבודה הבסיסיים של ההיסטוריה בגרסה ההיסטוריציסטית שלה. אבל אני רוצה שנבין שיש פה הנחה, היא הנחה פוליטית, מאוד ברורה, שבעצם יש בעולם דבר כזה שנקרא אומה. nation או נציו, עוד פעם מלטינית, ושהאומה הזאת זה דבר קדמוני, במקרים קיצוניים אפילו תופסים אותו כדבר מולד וביולוגי. זה ישות קולקטיבית, ואני אבין אותה אם אני אחקור את אוסף המסורות, המורשות התרבותיות, ואפילו במקרים קיצוניות יש איזושהי הנחה שזה אוסף של תכונות גנטיות. ואנחנו יודעים כולנו טוב מאוד לאן זה מגיע. ברגע שיש מישהו שהוא זר, הוא נתפס כפרזיט, כספיח זר, שלא שייך לגוף הזה, האורגני, הטבעי, הקמאי. ולאומן פרימורדיאליסטי נוטה לראות באומה איזושהי ישות נצחית, טבעית, שתתקיים לנצח. אני מזכיר את זה כיוון שמדע ההיסטוריה הגרמני מאוד מאוד מפותח, כאשר עולות לנו תפיסות הללו, ועולות לנו תפיסות שאנחנו קוראים להן היום תפיסות פולקיסטיות. למה פולקיסטיות? כולנו מכירים את המושג פולקלור וחקר פולקלור, אך זה נובע מן המילה הגרמנית פולק. כן, כותבים את זה בביח, מבטאים F. פולק זה עם או אומה, ויותר מכך פולקסייט. זאת אומרת שיש לנו איזשהו רוח עם, וההמצאה שיש לנו דבר כזה שנקרא עם, ולעם הזה יש גם את האופי הייחודי שלו, את התפיסה שלו, ראייה שלו, וזה שונה. וכשאני נוסע בעולם, עוד פעם, כמו הרודוטוס, כשאני נוסע מאירופה ומגיע לקליפורניה, קליפורניה של ימיו של הרדר, אני רואה שם את ה-Native Americans, המנטליות שלהם אחרת, וזה בעצם חלק מאיזושהי תבנית אלוהית. אלוהים יצר גיוון וריבוי ואושר בעולם, אושר צבעים, אושר לשונות, ומטרתי היא להבין את כל עם, את האופי שלו והגיאוגרפיה שלו, שנטוע בתוך המורשת המאוד העמוקה הזאת. כך אני מבין את הפולקסגייסט. כמו שאתם בוודאי כבר מבינים, יש פה אוסף הנחות מאוד מאוד רומנטיות, ובאמת הרדר הוא דוגמה מובהקת לרומנטיציזם גרמני, ובעצם זה גם קשור לאיזושהי תפיסה פוליטית.
תזכרו, כשאנחנו מדברים על גרמניה של אותם ימים, אין לנו גרמניה. יש לנו עשרות נסיכויות קטנות, ובעצם הרעיון הוא שאם אנחנו נתחיל למפות גרמניות, נתחיל לחפש איפה גרמניה קיימת, נוכל לקבל הצדקה, לאחד את כל הגרמנים, כי הם בעצם חלק מאומה אחת. יש להם לשון אחת, יש להם סיפורים עממיים מסוג אחד, ולכן צריך שגם זאת תהיה טריטוריה אחת ומדינה אחת. זאת אומרת, יש לנו פה פרויקט שהוא פרויקט אקדמי, שאי אפשר לנתק אותו מפרויקט פוליטי ופרויקט לאומי, וגם מתפיסה פילוסופית רומנטית של מהי האומה. מי שרוצה אולי באמת מבוא יפה, כתבו על הרדר המון וכתבו דברים יפים וטובים יותר, אבל אולי מבוא יפהפה זה הספר של יעקב טלמון, ההיסטוריון הישראלי, רומנטיקה ומרי. יש לו שם פרק יפהפה על הרדר, שאם המושגים האלה והרעיונות האלה מעניינים אתכם, בעצם תוכלו לראות, לקרוא על כך יותר בהרחבה שם. למה אני הולך ולמה אני לוקח אותנו לתוך העולם הרומנטי, לתוך התפיסות הפרימורדיאליות הללו? זה לא רק כי אני רוצה לעשות היסטוריזציה למדע ההיסטוריה, אלא כי אני רוצה להדגיש בפניכם עד כמה כלים שאנחנו חושבים עליהם היום ככלי עבודה בסיסיים של היסטוריון, בעצם קשורים בדיוק בפרויקט הזה. וכאן לא רק הרדר חשוב לנו, אלא גם זוג האחים גרים. כן, האחים גרים שאנחנו מכירים אותם היום מסיפורי העמים. הם בעצם חוקרי פולקלור. הם הולכים ואוספים את כל הסיפורים העממיים, שהיום רבים מאיתנו, ההורים שבינינו, אולי מספרים כיפה אדומה לילדים שלנו. בעצם הסיפורים העממיים האלה הועלו על הכתב בזכות עבודתם של האחים גרים. למה האחים גרים עושים את העבודה הזאת? לא בכדי שאני אוכל לספר סיפור לפני השינה לילדיי. בעצם הפרויקט הזה הוא פרויקט פולקיסטי. זה פרויקט שבו אני פונה אל האיכרים ביער השחור, אני פונה אל אנשים פשוטים, המון פעמים לא יודעי קרוא וכתוב, ושואל אותם, תגידו, איזה סיפורי סבתא אתם שמעתם במהלך הדורות? וכאשר אני מתחיל לתאר אותם ואני רואה שגם באזור הזה וגם באזור הזה מספרים סיפורים נורא דומים, אני מניח שבעצם זה חלק מאותו איזשהו עם, זו אותה תפיסת עולם. בתוך העמים הללו יש איזושהי תפיסת עולם, השקפת עולם, ואני מגלם אותה, ובעצם פה אתם רואים את המקום שבו ההיסטוריה כמדע מודרני והחקירה של הפולקלור בעצם צומחים ביחד. פולקלור זה מונח שנולד מעט יותר מאוחר יותר, 1846 זו ההופעה הראשונה של המונח, מופיע באנגליה, אבל זה נובע מהמושג הגרמני של פולק. ומה זה פולקלור? אם לא אותה מכלול של אספקטים מילוליים, רוחניים, חומריים, שמייצרים לך תרבות מסוימת. ואם אתה תחקור פולקלור, תוכל להבדיל בין תרבות אחת לשנייה. והמונח הזה קשור באמת גם בצד השני של הפרויקט של האחים גרים. הם לא רק יושבים ואוספים לנו סיפורי עם, הם גם יוצרים לראשונה את המילון הגרמני המודרני הראשון. זאת אומרת, יש גם הנחה שהשפה היא שיקוף לאמונות ודעות וראיית עולם, ואיפה שמדברים גרמנית, זה גם בעצם גבולות האומה הגרמנית. זה תפיסה של לאומיות לשונית, אם תרצו. ולכן, כמו שאני מחפש באגדות העם, את הביטוי לנפש העממית הייחודית לכל מקום ומקום, בתוך החקירה הפילולוגית של שורשי המילים וכתיבת המילון, אני בעצם עושה את אותו מעבר דומה, מקביל. ובעצם הכלים הללו מאוד קשורים בכלי העבודה של ההיסטוריציסטים הראשונים. הדבר הזה לא קשור אך ורק להיסטוריה של גרמניה, וגם כמו שראינו, לא רק קשור לצורה שהפרופסיה של ההיסטוריה המודרנית צומחת בעולם האמריקאי.
העולם האקדמי שאני ואתם חלק ממנו, האקדמיה הישראלית, היא בעצם ספיח, אם תרצו, it branches out. אנחנו נולדנו, אנחנו ילדים חורגים למודל הזה. האוניברסיטאות הישראליות, שבעצם מידלו את עצמם אחר האוניברסיטה העברית, אימצו מאוד את הנחות העבודה הללו. האוניברסיטה העברית בירושלים, המון פעמים נוהגים לספר את הבדיחה שזו האוניברסיטה הגרמנית האחרונה בעולם, ויש לפעמים מידה מסוימת, קורטוב של אמת לבדיחה הזאת. כשאנחנו מסתכלים בזכוכית מגדלת יותר על הצורה שאנחנו לומדים ומלמדים היסטוריה בארץ, והצורה שבה ניתח ופירקנו את המחלקות השונות להיסטוריה, אנחנו רואים בדיוק את הצורה שהאפיסטמולוגיה ההיסטוריציסטית, צורת הראייה ההיסטוריציסטית, ביטאה גם את הצורה שקמו המוסדות החקירה המדעיים המודרניים, והחלוקה השונה של חוגים להיסטוריה שהיא כללית מצד אחד, שזה כמובן שם מאוד בעייתי להיסטוריה אירופית ומערבית, לעומת החוג לתולדות עם ישראל. מתוך הנחה פולקיסטית שלעם ישראל יש איזושהי תפיסה אחרת. וזה גם שונה מהיסטוריה של מזרח אסיה, היסטוריה של המזרח התיכון. הם בעצם תוצרים, לא אך ורק, אבל זה גם משקף תפיסות שבעצם השורשים שלהם במודלים של האוניברסיטה הגרמנית, שבצורה זו או אחרת בעצם שועתקו במקומות אחרים בעולם. אנחנו כולנו מכירים את הסיפורים על היקים שברחו מגרמניה בשנות ה-30, שבעצם היו הדור המייסד שבעצם יצר את השורשים וההתחלות של האוניברסיטה העברית, ואנחנו בעצם, אם תרצו, נכדים או נינים או רב נינים של המודל הזה. זה מאוד חשוב כאשר אנחנו ננסה להסתכל על המפה של ההיסטוריוגרפיה היום. וההיסטוריוגרפיה היום בדיוק מנסה לאתגר את השורשים שלה עצמה. היום אנחנו רואים הרבה יותר דיון על היסטוריה עולמית, הרבה יותר דיון על היסטוריה טרנס-לאומית, Transnational History, הרבה יותר דיון על היסטוריה שהיא פוסט-לאומית. הבעיה בהיסטוריציזם הייתה לא רק כלי המחקר שלו, אלא גם הנחות היסוד שבעצם אני צריך לחפש היסטוריה של אומות. יש היסטוריה של צרפת, שהיא שונה מהיסטוריה של בריטניה, שהיא שונה מהיסטוריה של גרמניה, וכביכול שברגע אני עובר למקום אחר, לא רק חציתי גבול של שפה, זה גם תפיסה אחרת, זה עולם אחר. ובעצם תפיסה כזאת היא לא מאפשרת לנו להכיר המון דברים שלא מכירים את הגבולות הלאומיים. ופה, אם נצטט את בנטלי, אחד מההיסטוריונים שקוראים לנו לנוע לכיוון פוסט-לאומי, הוא אומר את זה בתרגום שלי לעברית, כוחות היסטוריים רבים אינם מכבדים גבולות לאומיים או תרבותיים, אלא פועלים בהיקף אזורי, יבשתי ואף גלובלי. דוגמאות לכוחות אלו הן תנועות אוכלוסייה, תנודות כלכליות, שינויים אקלימיים, מעבר של טכנולוגיה, הפצת זיהומים, מחלות מדבקות, התפשטות אימפריאלית, מסחר ארוך טווח, הפצת אמונות דתיות, רעיונות, אידיאלים. במידה מסוימת אומר לנו בנטלי, מעניין אותך יהודים, אז אם אתה חוקר הגירה, כדאי מאוד שלא תהפוך להיות רק מומחה להגירה לארץ אחת או לארץ אחרת. הגירה זה בדיוק דורה לכוחות היסטוריים שלא מכבדים גבולות לאומיים. מעניין אותך היסטוריה אינטלקטואלית? יופי, רעיונות מרתקים עם הרעיונות שעברו מארץ לאחת לאחרת. תחשבו על המניפסט הקומוניסטי של מרקס ולכמה לשונות תרגמו את זה. מי מעביר את זה? מי מתרגם את זה? איך הדבר הזה הופך להיות תנועה עולמית? מעניין אותי כלכלה? אתה לא יכול להבין קפיטליזם אם אתה מסתכל רק על מדינה אחת. מסחר ארוך טווח הוא קריטי בשביל להבין את זה, ועוד כהנה וכהנה שאלות שבמידה מסוימת משקפות את העובדה שההיסטוריונים של היום מנסים להבין גם איך הגענו לכפר הגלובלי שאנחנו חלק ממנו. איך אנחנו יכולים לכתוב היסטוריוגרפיה שתהיה בהתאמה לעולם הפוסט-לאומי שאנחנו חיים בו. אנחנו הגענו לסיומו של המשדר הזה, אני רוצה לתת לכם הנחיות לקראת הקריאה שלכם. מה שאנחנו נעשה במשדר הבא הוא בעצם נעסוק בספר. נעסוק בספרו של E.H. קאר, ששמו הוא כשם הקורס שלנו. מה היסטוריה? What is history? ספר מאוד קלאסי שכמעט כל דיון על מה ההיסטוריה הולך וחוזר אליו ולא באופן פלאי. אבל המהלך שאנחנו נעשה בפעם הבאה הוא מעט שונה.
כעת אנחנו נפסיק לעשות את התרגיל הסוקרטי שעשינו היום, לא נעסוק במתודולוגיה ההיסטורית כשלעצמה כשאלה בפילוסופיה של ההיסטוריה, לא נעסוק באטימולוגיה של המילה היסטוריה, אלא אנחנו נגיד, בוא ננסה עכשיו להבין מה זה היסטוריה על ידי זה שאנחנו נפנה אל היסטוריונים, ובמהלך השנים כתבו כל מיני מסות ופמפלטים ומאמרים פרוגרמטיים על מה ההיסטוריה, ונראה איך הם מגדירים את ההיסטוריה. כלומר, המהלך שלי עכשיו הוא להגיד, בואו נהפוך את הקערה על פיה, אנחנו נגדיר את ההיסטוריה. אני לא יודע מה זה היסטוריה, היסטוריה זה מה שההיסטוריונים אומרים שהם עושים. וזה מה שאני רוצה שאתם תעשו כשאתם קוראים את ספרו של E.H. קאר על מהי היסטוריה. אני רוצה שכשאתם קוראים בסוג כזה של מאמר, תעשו שני דברים. מצד אחד, תבינו את הטיעון, dissect the argument, תנסו ניתוח לטיעון עצמו של קאר, ובה בעת גם תנסו לעשות קצת את מה שעשינו היום עם ההיסטוריוגרפיה של רנקה. תעשו להיסטוריזציה. תתחילו לחשוב על הטקסטים הללו גם כטקסטים ראשוניים. תתחילו לחשוב על E.H. קאר בתור לחשוב איפה הוא פועל, באיזה שפה הוא כותב, אל מי הוא כותב, לשאול גם את הטקסט של ההיסטוריון, את כל השאלות שאתם רגילים לשאול כלפי מקור ראשוני. כי למעשה המהלך שלנו מטשטש לחלוטין את ההבחנה בין מקור ראשוני למשני, או יותר נכון, הופך את המקור המשני למקור ראשוני. זה המהלך שלנו, אנחנו נתראה פה שוב אחרי שתקראו את ספרו של קאר ותבינו את הוויכוח הגדול שלו עם אלטון. מקווה שתהנו. תודה.